חברים יקרים, אני מקריאה לכם 5 החלטות שנתקבלו בישיבתה ה-53 של הכנסת ה-15 בדצמבר 1999, כשראש הממשלה הוא אהוד ברק ויו"ר הכנסת אברהם בורג. החלטה 1. הכנסת קוראת לבית המשפט העליון להימנע מלהתערב בנושאים ערכיים, הלכתיים, אידיאולוגיים ופוליטיים. החלטה 2. הכנסת קוראת לבית המשפט העליון להימנע מלהתערב בחוקים שהכנסת חוקקה ובסטטוס קוו הקיים מאז קום המדינה. החלטה 3. הכנסת מכריזה כי יש להרחיב את פורום שופטי בג"ץ ולאפשר ייצוג לכל חלקי העם. החלטה 4. הכנסת מתנגדת לגישת נשיא בית המשפט העליון, לפיה הכל שפיט במערכת המשפט. החלטה 5. הכנסת קוראת להידברות בין כל חלקי האוכלוסייה על מנת לקרב בין הדעות ולמנוע קיטוב בעם. החלטות אלה התקבלו בכנסת כאמור בשלהי שנת 1999, והיום שלהי שנת 2023, והמצב הוחמר מאוד מאז. הבג"ץ המושחת של המאפיונר אהרון ברק חרבן על כל החלטות הכנסת ועושה בחיינו כבשלו. נבחרינו היקרים, כעת זהו זמנכם לחרבן על החלטות בג"ץ שניתנו ללא סמכות ובניגוד לחוק, כי אין לכבד מי שאינו מכבד. ומשפט לגבי אהוד ברק הוא משנת 1999, שהפך היום לטרוריסט בשירות המאפיונר אהרון ברק. יחד הם זוממים לחסל את המדינה ושניהם מאיימים עלינו בשפיכות דמים. ברקים קשישים, תיזהרו. אני מכירה את הבבונים, הם לא מרימים יד על אח. אם תובילו לשפיכות דמים, רק דמכם הוא זה שישפך.